בשביל לעבוד עם תדרים במסוק, נצטרך להשתמש בשלושה דברים. פאנל קומיוניקיישן, תקשורת, MPD ו-EUFD. הדבר ראשון, נוודא שה-ICS במצב PTT, שלא נשדר רצוף באינטרקום. נוכל לראות במסך ה-EUFD, המסך העליון, בצד שמאל יש לנו חמישה ערוצי רדיו. ערוץ VHF למעלה, ערוץ UHF, שתי ערוצי FM וערוץ HF. בצד ימין אפשר לראות את התדרים סטנדביי, ולמעלה זה דברים שקשורים לתקלות. כאשר ימינה זה advisory, תקלות קטנות, באמצע caution, תקלות בינוניות, ושמאלה warning, תקלות מסוכנות. בנוסף למטה אפשר לראות את השעה בזולו, אם זה L זה local, את הטרנספונדר שלנו, את המצב ואת הדלק. שימו לב לחצים, חץ שמאלה וחץ ימינה. החץ מסמן באיזה ערוץ אנחנו נשדר רדיו. יש לנו רק כפתור אחד שמשדר בערוץ אחד. לחיצה על RTS תעביר אותנו לערוץ הנבחר הבא. אז אם אני בחור FM1 אז אני אשדר ב-30 FM. איך מגדירים תדר? יש לנו שתי אפשרויות להגדיר תדר במסוק. יש לנו פריסט, לחיצה בצד ימין על P. קודם נבחר את השורה שאנחנו רוצים לשנות, נגיד ה-FM1, לחיצה על P. תפתח לנו בצד ימין מסך עם פריסט טיון, ועם הכפתור WCA נוכל לברור בין התדרים, ונבחר נגיד ערוץ על ידי הלחיצה על Enter פה מימין. ונוכל לראות שהערוץ שבחרנו הפך להיות הפריימרי. עוד אפשרות להגדיר תדר ידנית דרך מסך ה-MPD, לחיצה על Communication, לחיצה על Manual, לחיצה נגיד להגדיר FM 2, ואז ב-Keyboard Unit נגדיר תדר. ונוכל לראות שהוא נכנס לתור FM 2 וגם פה. ומסך פאנל קומיוניקיישן, זה הפאנל העיקרי של הווליומים. פה נוכל להגביר להנמיך את הווליום. זה הרגישות של ה-voice activation, אני לא יודע, לא נראה לי שזה עובד. וזה כל מיני עזרות, נגיד לזירה, אם לא עוזרים אותנו. זה הסקוולש, שאם זה למעלה זה פועל ואפשר לראות כוכבית ימין לערוץ. אני אכבה את הסקוולש של 1, נוכל לראות שהכוכבית נעלמה. וזה המאסטר ווליום, אם אנחנו רוצים להשתיק הכל. בואו נגביר קצת ונקשיב לרדיו. נעשה בדיקה בערוץ עם אנשים. בדיקת רדיו. כמו שאתם רואים, ענו לנו בערוץ ששידרנו שהוא ירוק.